שלום לכולם, אנחנו נמצאים במפגש נוסף בסדרת המפגשים עם התעשייה של בית הספר לתקשורת באוניברסיטת האריאל. נושא המפגש היום הוא נושא בעל משמעויות חברתיות, פוליטיות וגם כלכליות לא מבוטלות. השאלה שנדון בה היא שאלת עתיד המדיום הטלוויזיוני בעידן של מדיה חדשים. נמצאים איתנו כאן ליאור אברבך, גלובס, דוקטור יפעת בן חי סגב, מנכ"לית המועצה לשידורי כבלים ולוויין, ומר רביב טל, מנכ"ל חברת ויגו. אני רוצה לפתוח בנתון ולפתוח את הדיון בשאלה כללית. לאחרונה פרסמה חברת נילסן העולמית נתונים על צפייה בטלוויזיה ובפלטפורמות חדשות לרבעון הרביעי לשנת 2015. הנתונים תאמו למה שהיה צפוי ולמה שהיה ידוע מרבעונים קודמים, והוא שהיקפי הצפייה בטלוויזיה, בעיקר אצל צעירים, פחתו. משעתיים וארבעים דקות ביום ממוצע ברבעון המקביל אשתקד, לקצת פחות משעתיים ועשרים דקות ברבעון האחרון לשנת 2015. אז על פניו יש כאן ירידה משמעותית, צפויה באופן מסוים. אבל מצד שני, הנתון הזה היה מעניין במיוחד, דווקא בגלל שמבחינה יחסית זאת הייתה הירידה הכי נמוכה בהיקפי הצפייה בטלוויזיה, בכל הרבעונים בשנים האחרונות שנבדקו. מה שמעלה את התהייה, האם לא הגענו לאיזו נקודת שפל מבחינת שוק הטלוויזיה והיקפי הצפייה בו, ומגמת הפיחות אולי נבלמה, אולי הגענו למצב שבו התקבענו, יש לנו את המדיום הטלוויזיוני, יש לנו מדיה חדשים, והקהל מצביע בשלט, יש לו את אפשרות המשחק, אבל המדיום הטלוויזיוני עדיין דומיננטי, עדיין נחשב, עדיין ממלא מקום משמעותי עבור הקהל. ליאור, בבקשה. כן, קשה להגיד אם באמת הגיע מה שנקרא התקרה או הרצפה הסופית של הצפייה בטלוויזיה, כי לא יודעים מה יהיה. זאת אומרת, בכל רגע יכול לבוא איזשהו חידוש טכנולוגי שישנה לחלוטין את מפת הצפייה ואת האופן שבו אנשים צופים או צורכים טלוויזיה. עכשיו, שאת אומרת גם מדיום טלוויזיוני, גם זה משתנה. זאת אומרת, צריכת התוכן שהמקור שלו היא טלוויזיה נעשית במקומות שונים, אבל זה לא אומר שלא צורכים את התוכן הטלוויזיוני. צורכים אותו היום כמובן במובייל, צורכים אותו בלפטופים האישיים, צורכים אותו בכל מקום, בטאבלטים. זאת אומרת, וגם נילסן אגב, אם אנחנו מדברים ספציפית על החברה הזו, וחברות אחרות בעולם התחילו למדוד את התוכן הטלוויזיוני באשר הוא נצפה. זאת אומרת, הם אחריו, הם עוקבים אחריו, לעומת העבר, שמה שהיה בטלוויזיה זה מה שנמדד. זאת אומרת, מאוד יכול להיות שהצפייה הזאת הגיעה לאיזושהי נקודה מאוד מאוד ספציפית, ולא בלי ירידה מאוד דרמטית, בגלל היכולת להבין שצופים בתוכן הזה בכל מקום, והמעקב אחרי הצופים. אבל אין ספק, הירידה המשמעותית היא בצפייה במסך הזה, בסלון. זה לא קורה, זה לא קורה כבעבר. אנשים צופים מתי שהם רוצים, איך שהם רוצים, לפעמים צופים בכמה דברים בו זמנית, אחד במובייל, אחד בטאבלט, אחד על המסך בטלוויזיה. ופה אנחנו רואים שינוי מאוד דרמטי שבאמת מרעיד את היצרנים. אז השאלה, ואני אחדד את זה גם לדוברים הבאים, אז אולי מדובר כאן דווקא בהשלמה של הצפייה, לא באלטרנטיבה מוחלטת. אתה מדבר על תופעת המסך השני, העובדה שאנשים כבר לא נמצאים היום רק מול מסך הטלוויזיה, אלא מחזיקים ביד מסכים נוספים שמשלימים, כן, את הצפייה, שהם יכולים בזמן הזה לקרוא אימיילים, לצ'וטט, לעשות פעולות תקשורת אחרות. אז השאלה, אם הדבר הזה לא דווקא מהווה מקפצה עבור התוכן הטלוויזיוני הרגיל, האם לא מדובר כאן דווקא בפעולה נוספת שמשלימה את הצפייה ולאו דווקא מחליפה אותה, כן, כמו שאולי הייתה תפיסה הנתון. בכל מה שקשור לתוכן, שבעבר אם יש לך תוכן בטלוויזיה, הוא לא יכול להתקיים רק בטלוויזיה, וצריך לעשות לו איזשהו תוספת כדי שתמשיך איתו אחר כך לאינטרנט, ותמשיך איתו אחרי זה למובייל. היום מבינים שאנשים יכולים לצפות גם בשידור הראשוני אוטומטית במובייל, מיד בטאבלט, לא צריך לראות את זה בהכרח בטלוויזיה, זה לא חייב להיות באופן שבו צפו בעבר. המסך השני הוא כבר לא מה שחשבו בעבר, אוקיי, כמו שעשו את הכוכב
הכוכב הבא לצורך העניין, ואמרו, מה אני עושה? אנשים מחזיקים את הטלפון בזמן שהם צופים בי, אז אני חייב שהם יעשו גם משהו שמשלים את המסך. היום כבר אומרים, לא צריך להשלים את המסך, זה מסך, זה מסך, אנשים כבר ימצאו איך הדברים האלה מתקשרים, ואין בעיה שהמסך הראשוני יהפוך להיות דווקא מה שפעם חשבנו שהוא המסך המשני. יפת. כן. אז אני אמשיך מהמקום שליאור התחיל, בהתייחס לשאלה שלך. השאלה היא קודם כל, למה את מתכוונת כשאת אומרת טלוויזיה? כי אין ספק שטלוויזיה במובנה המסורתי כבר לבשה פנים רבות מאוד. אם בעבר הטלוויזיה, או מה שאנחנו קוראים ה-traditional TV, נתפסה כגוף שידור, הרי ברור שהיום זה גוף שמייצר תוכן, והוא משווק אותו לאין ספור פלטפורמות. עכשיו, אני רוצה לומר כמה דברים. ראשית, אם אנחנו ככה מסתכלים, להיות צודק שאנחנו לגמרי לא יודעים מה הולך להיות, אבל אנחנו כן יכולים להסתכל למשל על העשור האחרון. כאשר החלה מהפכת האינטרנט, אז צצו ועלו נבואות זעם וחורבן ביחס למדיום הטלוויזיוני, שמיהרו להספיד אותו, והנה חלף עשור, ואנחנו רואים שלא כצעקתה. לא זו בלבד שהמדיום לא נכחד, הוא גם שומר על מעמדו כמדיום מוביל. איפה אנחנו רואים את זה? למשל, בהקצאה של תקציבי פרסום, עדיין בעוגת הפרסום, הנתח שמוקצה לטלוויזיה הוא הגדול ביותר. אחד. שתיים, אם אנחנו נסתכל קצת על האבולוציה, בכל זאת זה בית ספר לתקשורת, כן? על האבולוציה של מדיומים שונים בעולם התקשורת, ככה נהגו לומר ביחס לכל מדיום. אבל המדיומים לא נכחדו, הם איכשהו למדו להמציא אותם מחדש. תראו למשל את הקולנוע. גם אמרו, מי צריך כבר קולנוע? יש VOD, יש... לא. אנחנו יודעים למשל בישראל שחלה עלייה ברכישת כרטיסים לקולנוע. אז יש מקום גם לקולנוע. עכשיו, הטלוויזיה היא מדיום מאוד חכם, שמאוד התאים את עצמו לאיומים של הסביבה המשתנה. זה התחיל עם הריאליטי שבו המדיום הטלוויזיוני ניסה להתאים את עצמו לאינטרנט, על ידי שהוא ספג לתוכו את החוזקה הכי גדולה של האינטרנט, זה היכולת האינטראקטיבית. ואז היינו עדים לתוכניות בשיתוף הקהל שיכל להצביע ברשת ולהצביע בטלפון ובאס-אמסים וכולי וכולי. היום, ליאור צודק, זה כבר פחות מעניין את הטלוויזיה מה משלים את מה. איפה היא עכשיו סופגת? היא סופגת, שימו לב, את המדיום הקולנועי. ואז אנחנו רואים את החזרה לז'אנר של הסדרות. ומה לעשות? סדרות, בכל זאת, יש איזו חוויה של קולנוע שאתה רוצה לצרוך במסך גדול יותר. וכשאתה רואה את כל המובי סטארס האלה, אז זה יותר נחמד לראות את זה במסך של 70 אינץ' מאשר במסך הזה. כלומר, המדיום הטלוויזיוני הוא, רק כדי לסכם, הוא גם מדיום מאוד חכם, הוא מזהה מהר מאוד את האיומים, הוא סופג אותם והוא משכלל אותם. ולכן אולי הוא גם לא מת ולא ימות במהרה. רביב, מנקודת המבט, אולי אם יש לך קצת של הקהל. אני חושב שבשנים האחרונות אנחנו לחלוטין רואים מגמה של השלמה. זאת אומרת, נכון שאנחנו לא יודעים לחזות את הפיתוחים הטכנולוגיים, אבל את אלה שאנחנו כן יודעים לחזות, אם זה ה-Virtual Reality ואם זה העובדה של השליטה המלאה בתוכן, הם בכל זאת לא הצליחו לשנות בצורה דרמטית, בטח בשנים האחרונות, את דפוסי הצריכה של טלוויזיה אל מול דפוסי הצריכה של תוכן טלוויזיוני ברשת. מה שאנחנו כן רואים זה באמת כל מיני השלמות. אם זה ערוצי שידור גדולים, רק לפני כמה ימים ה-BBC הודיעו שהם הולכים לשדר את כל התכנים של האולימפיאדה בריו בחינם בסנאפצ'אט, שזה בכל זאת איזושהי אבולוציה חדשה של השלמה בין תוכן טלוויזיוני ורשתות חברתיות. אם זה ראינו במערכת הבחירות, סרטוני הבחירות שבוודאי תפסו את תשומת הלב של כולנו ברשת, לא שינו את תעמולת הבחירות המסורתית, זאת אומרת, הם לא החליפו את תשדירי התעמולה, הם היוו איזושהי תוספת או איזושהי השלמה. אני חושב שזאת המגמה המרכזית של השנים האחרונות, וכנראה של השנים הקרובות, איזשהו שיתוף פעולה, שילוב מעניין, יוצא דופן, שאותו אולי אנחנו לא כל כך יכולים לחזות, של איך שני אמצעי המדיה האלה יעבדו ביחד. אז מה בכל זאת בעיניכם האיום המרכזי, שאם אתם לצורך העניין הייתם מנהלים של גוף שידור טלוויזיוני, לא הייתם ישנים בלילה בגללו? יש הבדל לדעתי בין גוף שידור ישראלי אוקיי. לבין גוף שידור בעולם.
כי לגופי השידור הישראלים יש איומים מזנים אחרים, שזה האיום הרגולטורי, ואי ה... שנמצא משמאלך. פה, אבל שקט. וזה איום מאוד מאוד משמעותי, כי באמת האופק של גופי השידור בישראל הוא לא ברור. במידה כזו או אחרת, יודעים לצורך העניין שיהיה מעבר לרישיונות של זכייניות ערוץ 2, גופי השידור המשמעותיים, כמעט המשמעותיים ביותר בישראל, אולי המשמעותיים ביותר בישראל, אבל לא יודעים איך זה ייראה, האם הם ייצאו כל אחד לערוץ משלהם, האם יתמזגו, הם לא יודעים, הוט ויס, לא יודעים, גם הם גופים שמייצרים המון, עדיין לא יודעים מי ייכנס, איזו תחרות ייכנס, איך היא תיראה, מה תהיה הרגולציה למתחרים שלהם, מה תהיה הרגולציה עליהם. ולכן באמת יש המון חוסר ודאות שאני חייב לציין שהוא חלק מהמהות הישראלית של השידור, מיום היווסדו של השידור הישראלי. ולכן זה דבר אחד. ואז לצורך ולצד זה יש באמת את האיומים שיש על כל גוף שידור בעולם. וזה העובדה שאנשים אוהבים לצרוך תוכן בחינם, העובדה שעוגת הפרסום הולכת ומתכווצת, ואתה לא עוד יכול לפרנס את התוכן שלך כפי שעשית זאת בעבר. ואלה איומים שגם יש עלינו, וכמובן כוחות עצומים גדולים שמתחילים לשחק בתוכן שלך, גוגל, פייסבוק, ואתה לא יודע מה לעשות ואיך לאכול את זה ואיך לשנות, והמודל הכלכלי משתנה תחתיך. אלה דברים שמטרידים גם משדרים בעולם וגם משדרים ישראלים. יש פתרון? נראה לעין? לו היה לי הפתרון, לא הייתי יושב עכשיו באוניברסיטת אריאל לשבע שמועות. המשרד שלי היה אישה מקומה 20 ומשהו. אבל אני חושב שהם עובדים יפה. אפשר להגיד שהם עובדים יפה, במיוחד בישראל שרגילים להיות משדרי גרילה כאלה, וכל הזמן לראות איך דברים משתנים, ולנסות להגיב ולדעת איך, מה לעשות. הם ממשיכים להתקיים. הפתרון שהם מוצאים עכשיו, אם נלך לרמה הכי שטחית, זה באמת לייצר תוכן שאין לו תחליף. תוכן מדהים, ענק, משחקי הכס, סדרות עצומות וגדולות, שאתה מבין שאתה חייב להיות מחובר לתחנה מסוימת, באופן כזה או אחר, כדי לראות את זה שם. וזה מה שקורה לטלוויזיה. זה קצת קשור למה שיפעת אמרה מקודם, אנחנו תכף ניגע בככה ליבה של הרגולציה, אם כבר התפוח אדמה הזה הונח לפתחנו. אבל הזכרת כאן את העניין של התוכן, ואולי ננצל את ההזדמנות כדי לקבל גם באמת תובנה בעניין הזה. ישראל נחשבת לפעמים בעיני עצמה, לפעמים בקנה מידה אמיתי, כאומת סטארט-אפ. זה הצליח גם בתחום הטלוויזיה. אנחנו שומעים בשנים האחרונות דיבורים על מחירה של פורמטים. יפעת הזכירה מקודם את היות הטלוויזיה כספק של תוכן, ושזו הדרך שלה לבדל את עצמה בעידן של האיומים החדשים. ממה שאתה סופג, חווה, זה באמת המצב? ברור שזה ניסיון של גופי השידור להתמודד. אני חושב שזה הולך. זה מצליח? אני חושב שזה עובד, עובד יפה מאוד. יש סדרות ישראליות שמאוד מצליחות בעולם ונמכרות. יש כאלה, יש כל הזמן, ללא הרף, עכשיו בזמן שאנחנו מדברים, מחירות לחול, תוכן ישראלי, פורמטים ישראלים שמשודרים בחול, הפלפלים צהובים, הגרסה הבריטית שקשת מכרה, הצליחה מאוד יפה באנגליה, בבי-בי-סי, שזה משהו, זה באמת הישג מדהים, זה באמת לצורך העניין בירת לונדון היא בירת הדרמה העולמית, וזה הולך שם בסדרות כמו הומלנד, שהתחילה בעצם מחטופים הישראלית, ממשיכה לעבוד ולעבוד יפה, ולהכניס כסף לקשת, בטיפול עדיין משודרת במדינות רבות בעולם, רמזור משודרת במדינות רבות בעולם, וכמובן גם שעשועונים. זאת אומרת, הייתה איזושהי תקופה של איזשהו הייפ מוגזם, והיה נדמה שאולי הבועה הזאת קצת מנופחת, אבל זה אולי נטייה ישראלית לנפח בועות ולעשות הייפ, כי בשיווק אנחנו די טובים ובלעשות רעש, אבל בשורה התחתונה זה עובד. יש עסקאות ויש כסף ויש הרבה עניין מהעולם במה שקורה בארץ. יפעת. כן, שוב, אני חושבת שככה, תראי, ברמה הרגולטורית שגם משליחה כמובן למודלים כלכליים ועסקיים, באמת תעשיית הטלוויזיה בארץ מתמודדת עם קשיים נוספים שלא קיימים בשווקים אחרים בעולם, לפחות בעולם המערבי, וליאור ציין את זה, זה אי הוודאות, זה הצורך לתכנן ולהילחם ולהתמודד עם האיומים בסביבה לא ידועה ולא צפויה. וזה אני חייבת לומר, לא הכרח, זה כורח שניתן היה למנוע אותו, וצריך לטפל בו בצורה מאוד מיידית.
מפני שזה מאוד מקשה, מאוד מקשה על הגופים הפעילים בארץ, בנוסף לקשיים האובייקטיביים שגם ליאור התייחס אליהם. האיומים של חברות הענק, הקיתון בעוגת הפרסום בטלוויזיה וכיוצא באלה. זה במה שנוגע לרגולציה. אני חושבת שבסופו של דבר, טלוויזיה נבחנת ביכולת שלה לספר סיפור טוב. וככל שהיא משכללת את היכולת הזאת, אותה יכולת פרימיטיבית של מחשף השבט, שיכול בסיפור, שיכול היה בסיפור הטוב שלו לרתק את כולם, עוד לפני שהיו אמצעים טכנולוגיים משוכללים כאלה, בסוף זה היכולת הזאת לספר סיפור טוב. וזה קיים בשפע, זה קיים בשפע אצלנו פה. בין היתר, אגב, צריך להגיד גם מילה טובה, הודות לרגולציה, למשל, החובה להפקות מקור, באמת יצרה דברים נפלאים. ואני רק אוסיף בנוסף לרשימה הארוכה של ליאור מנה את זגורי אימפריה, שנתבשרנו שגם נמכרה לצרפת, נדמה לי, אולי, כן, צרפת אני חושבת, כן, נכון? כן, צרפת בגרסה הישראלית שלה. בגרסה הישראלית. כן. שזה גם הישג, בכל זאת, אומה גדולה, כן? אז עושים פה דברים טובים ויפים ומוצלחים. ובצד של הרגולציה, אני מודה בשם נציגת הרגולציה, שאנחנו צריכים לעשות קלירנס על כל השוק הזה, ולסדר אותו עד כמה שאפשר במגבלות של היכולת לחזות את מה שיהיה, לפחות לשנים הבאות. כי תראו, צר לי להגיד ולהודות בעובדה שהרגולציה הישראלית עוד לא נתנה את דעתה לשידורים על גבי האינטרנט, שלנו זה נראה obvious ומובן מאליו. אבל זה קוצר יד של הרגולציה הנוכחית. אז אם כבר נגענו בנקודה הזאת, תכף רביב יתייחס גם לזווית שלך, אם כבר נגענו ברגולציה, אולי השאלה היותר עמוקה שצריך לשאול, האם נדרשת רגולציה בעידן של אינטרנט? למה לי רגולציה עכשיו בכזאת תקופה? האם רגולציה על גופי שידור טלוויזיונים מסורתיים, כשישנם שחקנים חדשים, לא מייצרת איזושהי הטיה מובנית כלפיהם שעדיין מחויבים לחובות רגולטוריות שבחלקן הגדול נקבעו לפני למעלה משני עשורים בערך? זאת שאלה מאוד מהותית, ואתם בטח כסטודנטים לתקשורת גם עוקבים אחרי החדשות של ליאור מעדכן בהן. ישנה ועדה כרגע שמינה שר התקשורת וראש הממשלה ש קיבלה משימה להסדר את שוק שידורי הטלוויזיה, ואני כבר יכולה לומר שבהחלט התפיסה הרווחת היא שמצד אחד יש להקל ברגולציה הקיימת על גופי השידור המסורתיים, ומצד שני להנהיג רגולציה מינימלית או רגולציה קלה או light regulation כמו שזה נהוג בעולם ביחס למשדרים החדשים. ובשפה פשוטה וציורית יותר, לאשר את מגרש המשחקים. אין ספק שהרגולציה הישראלית היא סובלת מעודף, והיא גם לא מבחינה באמת בין עיקר ותפל, בין הדברים החשובים באמת שראויים לפיקוח, כגון למשל הגנה על ילדים ומיעוטים, לבין דברים, נושאים אחרים שאפשר להיפרד מהם בעת הנוכחית. הדבר נכון, אגב, גם בצד של הברודקאסט וגם בצד של הטלוויזיה הרב-ערוצית. אז קודם כל, צריך להיפטר מהמטען העודף הזה. ושנית, במה שנוגע למשדרים החדשים, אני בדעה שיש להכיל עליהם רגולציה מאוד קלה, שבאמת נוגעת לעיקרים שנדמה לי שיש עליהם הסכמה, כמו הגנה על קטינים, סיווג וסימון של תוכניות, שעות שידור וכיוצא באלה, ולא מעבר לכך. במה שנוגע לחובות, זה תלוי בגודל. ככל שהגוף יגדל ויצבור נפח, וזה קל למדידה, בין אם בפרמטרים של הכנסה ובין אם בפרמטרים של דמי מנוי, אז יש מקום להכניס אותו תחת הרגולציה, ושוב, אבל רגולציה קלה יותר מהנוכחית היום. זה ממש על קצה המזלג, כי זה כמובן עולם ומלואו. אוקיי, נחזור לרביב, לשאלה שאיתה בעצם פתחנו כאן את הדיון. בהקשר של האיומים על שוק הטלוויזיה, אולי אם יש לך תובנות ממחקרים, נתונים אצלך,
איפה הקהל נמצא, איפה הקהל מגיב ברשת? האם באמת התכנים שהוזכרו כאן מעוררים את הבאז הזה, באיזה אופן? קודם כל, באופן טבעי, הקהל נמצא במקומות שרע ולא במקומות שטוב, או בעיקר במקומות שרע, ולכן אנחנו רואים דווקא הרבה יותר תגובות דווקא על תכנים פחות מוצלחים. עכשיו, יש איזשהו אלמנט מעניין. מצד אחד, אנחנו מודדים כל הזמן כמה הקהל ברשת מצטט את הטלוויזיה, לעומת כמה הטלוויזיה מצטט את תכנים שהתחילו ברשת. כמובן שהרשת מצטטת את הטלוויזיה הרבה יותר מאשר ההפך. גם יש יותר תכנים ברשת, יש יותר מקום לציטוטים. אבל בזמן, כשהטלוויזיה מצטטת את הרשת, במהדורות, אם זה מהדורות חדשות, אם זה תוכניות רכות יותר, שמעלים תכנים מתוך הרשת, זה תמיד נעשה באיזושהי האדרה לרשת. זאת אומרת, מראים תכנים טובים, מצטטים, מתחילים סיפור מתוך משהו שהתגלגל ברשת, בעוד שבהרבה מהמקרים, ההופכים, כשהרשת מצטטת את הטלוויזיה, אנחנו דווקא רואים איזשהו מקום של בוז. זאת אומרת, כל הטעויות שהיו בטלוויזיה, כמובן שהן מתפרסמות ברשת, טענות על הטעיות, הטעיות פוליטיות, הטעיות של כתבים, הוא אמר, הוא עשה, הוא התכוון, למה הם כתבו, נרצחו ולא נהרגו, או נהרגו ולא נרצחו, ואלף ואחד סיפורים, טענות, בעיות כנגד גופי השידור. זאת אומרת, אין איזשהו איזון טבעי. זה כמעט מרגיש כאילו הרשת מנסה להתחרות בטלוויזיה, במובן הזה של התוכן החדשותי. אנחנו רואים את זה בסיפורים הגדולים, הרשת מנסה להגיע ראשונה לסיפורים, בדרך כלל גם מצליחה באופן טבעי, מנסה להביא סיפורים שהם עוד יותר מקצועיים ועוד יותר אמינים ועוד יותר מהירים ממה שערוצי השידור הטלוויזיוני מצליחים להשיג. וממה שאתה יודע, הקהל מתייחס למקורות אינטרנטיים כמקורות אמינים, כמו שידורים טלוויזיוניים? קודם כל, אז כן, באופן מפתיע, הקהל, מה שהוא קורא ברשת נתפס בעיניו כיחסית אמין. זה לא אומר שהטלוויזיה היא לא אמינה בעיני אותו הקהל, אבל זה אומר שהרשת מקבלת איזשהו מקום שהוא למעשה גבוה יותר במדרג האמינות מהמקום האמיתי שלה. זאת אומרת, הרבה מאוד אנחנו רואים שאנשים מתייחסים לכל דבר שהם קראו ברשת כאיזשהו הורים ותומים, בלי לבדוק את הסיפור, בלי להיכנס לעומקו, בלי לשאול שאלות על מקורות ועל כל מיני דברים שהם אולי obvious כשאנחנו קוראים כתבה באתר מוסדר או באיזשהו אמצעי תקשורת שעומד מאחוריו עיתונאי שכנראה עשה את הבדיקות הנדרשות. אנחנו כמעט תמיד מניחים שגם אם דני כתב את הדברים ברשת, הוא כנראה עשה את הבדיקות הנדרשות וכנראה יודע במה מדובר ועל מה הדברים אמורים, ולא פעם מדובר בסיפורים או בשמועות. הרבה פעמים כשיש איזשהו סיפור מתגלגל שהשמועות מתחילות ברשת, אנחנו רואים את זה בצורה נהדרת, כי באמת השמועות רצות להמון כיוונים שהם לפעמים עד כדי הזויים. סיפורים שכל קשר בינם לבין המציאות מופרך לחלוטין, ודווקא כאן, ככל שאמצעי התקשורת המערכתיים מסתירים או מצנזרים או שומרים יותר על המידע, ככה אנחנו לפעמים רואים שמועות הזויות יותר ויותר ברשת, אבל הגולשים מאמינים, לא רק מאמינים, אלא גם זורמים איתן. בטח אח שלי שמע, ראה, חבר שלי משרת, יודע, אנחנו מכירים את הסיפור, ובאמת הרבה מאוד המצאות הופכות להיות הסיפור. ולמרות זאת, אתה אומר שגם גופי השידור מתייחסים לרשת כמקור אמין? יחסית איך אמין. איך זה מסתדר עם כל השיח התקשורתי בתקופה האחרונה, על הסתה ברשת, על אלימות ברשת? זה לא בדיוק עולה בקנה אחד עם תפיסה אמינה של הרשת. למה זה סותר? רשת. כי שיח מתלהם ואמין ואלים הוא לא בהכרח. הוא לא בהכרח לא אמין. אז יש הבחנה בין האמינות לבין האלימות? אני חושב שבאופן טבעי השפה של הרשת היא שפה אלימה יותר, כנראה גם אלימה מדי, אבל זה כבר נושא אחר. אבל זה לא בהכרח גורע מאמינותה. זאת אומרת, ניקח את הפרופיל של הצל, שהוא היום אחד הפרופילים בפייסבוק אולי הפופולריים ביותר, ואין ספק המטריסים ביותר, אם לא להשתמש במילים קשות יותר, מבחינת היקף האלימות שמתחילה בעקבות תגובות לדברים שנכתבים בפרופיל הזה, אבל מה שנכתב שם לא נתפס כלא אמין, לא נתפס כבדיה, לא נתפס, אלא נתפס כאיזושהי התחלה של דיווח חדשותי כזה או אחר, פשוט בקו שהוא נכתב, בקו אגרסיבי יותר, נקרא לזה. הבנתי. לפני שאנחנו נעבור לשאלות מהקהל, אני רוצה שאלה אישית יחסית לליאור, אבל כזו שככה רוחבית. כמה שנים אתה מסקר את התחום? אני חושב ש-13 שנה בערך. אתה מרגיש הבדל? זה פרק זמן מכובד. אני מניחה שהתפתחת ולמדת וצמחת.
איך מתבטא הסיקור היום של התחום לעומת הסיקור של פעם? סיקור התחום, לא התחום. הסיקור, לא, לא, הסיקור, מנקודת המבט שלך. תראי, ברמה הטכנית והפרקטית ביותר זה עולם אחר לגמרי. זאת אומרת, ברמה הטכנית, אני יכול עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, בזמן שאיפת מדברת, להעביר פה בצד ידיעה למערכת. אז זה שוני מהותי לעומת מסיבות עיתונאים שהיו פעם, ואתה יושב וכותב, וזה לא היה פעם, כן? זה יכול היה להיות לפני 5 שנים. אתה יושב וכותב וצריך להעביר לקלדנית, היה פעם כזה דבר, בטלפון, והיום ממש לא צריך, מהבחינה הזאת, זה משנה לחלוטין את העובדה שלך שאתה עובד לא רק עבור עיתון, אלא עבור עיתון ואתר, והדדליין שלך הוא כל דקה, לא פעם או פעמיים או 3 פעמים ביום. והטוויטר כמובן, שהוא הפך להיות חלק מאוד מאוד מהותי בחיים שלנו ככתבים. אני חושב שברמה של הסיקור, האנשים שהיו פעם הם אותם האנשים שיש היום, אני חייב להגיד, אין תחלופה אדירה. בצמרת האנשים ששולטים בתקשורת. גם אין תחלופה אדירה בצרות שיש לתקשורת. אותה רשות שידור, אותו רשות שנייה, אותה מועצת כבלים, אותו מיזוג, יהיה, לא יהיה מיזוג, ייסגרו, לא ייסגרו, ערוץ 10, אותו דבר, תאמיני לי. אותם סיפורים ולראות באמת איזושהי כותרת חדשה שתטלטל את עולם התקשורת או מהפכה, אנחנו לא רואים הרבה. אולי תאגיד השידור, זה היה הבשורה הכי גדולה האחרונה שקיבלנו. אבל מעבר לזה, אני חושב שאנחנו, יש המון הרדדה, איך אומרים, רידוד של, של התהליך, של סיקור התקשורת, בגלל שתקשורת הפכה להיות גם פייסבוק, ותקשורת, כל היום, כל אחד היום הוא איש תקשורת, וכל אחד יודע מה נכון ואיך זה צריך לעשות. הרבה אנשים, לדעתי, מתבלבלים בין עוקצנות לביקורתיות, לאלימות וביקורתיות. יש הרבה רוע, אני חושב, בסיקור של התקשורת בכל מיני מקומות, שהוא מיותר בעיניי, לתפיסתי. אבל אין ספק שיש תחרות יותר גדולה גם בתחום הזה. ואני חושב שאני הייתי הכתב הראשון של וואלה ברנג'ה בזמנו, כשהקמנו רק את וואלה ברנג'ה, ומי דיבר איתנו בכלל? זאת אומרת, היית מתקשר, אף אחד לא דיבר, אגב, עיתונאים, בניגוד למה שאנחנו נוטים לחשוב, במיוחד העיתונאים שנחשבים ללוחמי התקשורת הגדולים ביותר וחופש העיתונות, הם אלה שהכי פחות רוצים שתסקר ותדבר עליהם או תתקשר ותראיין אותם. הם היו מנתקים את הטלפונים, לא מנהלים איתך שיחה. היום אתה חלק בלתי נפרד מהחיים שלהם, אתה חלק ממערך השיקולים שלהם, לא רק אני, אלא כל כתבי התקשורת. אז מההיבט הזה יש הרבה יותר מודעות לביקורת התקשורת והרבה יותר קבלה שלה. יפת, על העבודה שלך זה משפיע? העובדה שהיום כל המידע זמין ברשת, שתוך רגע יש זליגה, איך זה מתבטא? ודאי. מקרין ביום-יום, בתפקוד השוטף? בוודאי, זה שינוי של סדרי עולם. כלומר, כמו שליאור אמר, היכולת להעביר ידיעה, אז היא לשם העניין, היא גם במהלך ישיבה, כלומר, ניתן להוציא ידיעות תוך כדי ולפני ואחרי. אין ספק, כללי המשחק השתנו לחלוטין. אני גם מסכימה עם ליאור בעניין הזה שהרבה חדש לא קורה, אז יש איזו תחושה שכלום לא קורה, אבל מצד שני, כמי שכבר חיה את העולם הזה 20 שנה, הכל קורה. כלומר, אם יש משהו בעיניי, אם יש משהו יפה בתחום הזה, שכל הזמן קורים דברים והכל קורה. נכון שכשמודדים את זה בפרספקטיבה של זמן, אז יש איזו תחושה ששום, אין חדש תחת השמש, אבל ביומיום, ברגע, יש הרבה חדש. וההשתנות של זה היא גורמת לכל אחד מאיתנו בעולם הזה, בין אם אתה רגולטור או מנכ"ל של חברה או עיתונאי, להשתנות ולחוות את השינויים ביחד עם זה. אני משתדלת לחשוב על זה פחות במונחים של טוב ורע, אלא באמת במונחים של זה מה יש, ובואו נראה איך אנחנו מנצחים עם זה, כן? זה סוגר את המעגל שפתחנו איתו, של השתנות של מדיה חדשים, שמטבע העניין גוררת הסתגלות של כל הגורמים הנוגעים בדבר.
תודה. אני אעביר את הבמה לסטודנטים שלנו. נשמע מהם את השאלות. כל סטודנט שיציג את עצמו ו... לא סטודנט, מרצה. לא הצלחתי להצדיק אף פעם את הרגולציה בשידורים הציבוריים כל השנים. משנת ה-30, כי למה באירופה ה-public broadcasting, המודל האירופה שמועתק כאן בארץ, בניגוד למודל המסחרי בארצות הברית, למה זה קיבל איזה תאוצה? אלא בגלל השלטון רוצה לפקח קצת על הכוח של טלוויזיה. דווקא אני חושב יש לבטל לגמרי על הרגולציה, לקחת הזדמנות לבטל על זה. האם מישהו היה מעיז בארצות הברית, למשל, למנות את המנכ"ל של ה-CNN? כמו שאצלנו לא היה, עדיין לא היה מעז למנות את האורך ראשי הבא של עיתון הארץ, של ידיעות אחרונות, אולי עיתון היום, אולי כן. אז יש לבטל את זה לגמרי, להכניס את זה למוזיאום התקשורת. תודה רבה. הרבה פעמים נוטים להתייחס לאינטרנט כאל איזשהו אינדיקטור, כיוון שהוא מאוד מאוד ספונטני, לכאורה להבין מה קורה מתחת לפני השטח. אז מעבר לעניינים ספונטניים שציינת, האם אתה, כמי שקורא את הרשת כל הזמן, מזה זה מגמות, זאת אומרת, ציינת את העובדה שהרשת היא מבקרת באופן בסיסי את הטלוויזיה, אז אם יש, אני מניח מעבר לעניין הפוליטי שהוא כל הזמן על הפרק, דברים שהצרכנים רוצים לראות או שהם לא רוצים לראות או איזשהם תובנות עמוקות יותר, וליפעת וליאור, התחלנו פה את הדיון בנוגע לאיומים שיש על הטלוויזיה, וגם אמרנו את זה מיד על ההתחלה, שיש כאן את ההיבט הכלכלי, האם החדירה של התוכן השיווקי כתוצאה מכך הולכת וגוברת, איפה זה בא לידי ביטוי מעבר למה שאנחנו רואים וקוראים במדורים הרגילים? אז קודם כל קשה לראות מגמות חד משמעיות, כי באמת אני מודה גם אף פעם לא חיפשנו ספציפית בתחום הזה, ורב המידע על יכולות החיפוש היומיומיות שלנו. כן, כמובן, בתחום הפוליטי, אני יודע שדווקא אליו פחות רצית להתייחס, אנחנו רואים הרבה מאוד דברים משתנים, והרבה פעמים הם כן משפיעים על תחומים אחרים. זאת אומרת, אותה תרבות סרטונים שציינתי קודם, שהתחילה בעולמות הפוליטיים, היום מאוד מקובלת כמעט בכל מקום מסחרי. הרבה מאוד תרבויות באמת של שילובי תכנים. זאת אומרת, אנחנו רואים משהו עובד ברשת, אנחנו רואים אותו פתאום בכל מיני וריאציות, גם ברשת וגם כמובן רשת טלוויזיה תוכן. כמובן יש בקרב הגולשים הרבה מאוד דרישה לדברים מקומיים, להפקות שהן, אני לא רוצה להגיד הפקות מקור, אבל לדברים שנוגעים בנו, לאו דווקא בנו כישראלים, אלא בנו בקהל יעד מאוד מצומצם ומאוד מפולח. זאת אומרת, אחד היתרונות הגדולים של הרשת זה היכולת באמת לגעת באנשים, אז הרבה פעמים גם האנשים מגיעים עם הדרישה הזאת של משהו שמתאים לי, אפילו ברמת מתמודד בתוכנית ריאליטי שמשקף את השקפת עולמי או את הזווית שלי, ועד לבאמת תוכן, סדרה, הפקה שנוגעת בי. זה איזשהו מיקוד שאנחנו פחות רואים עדיין בהפקות הרחבות ויותר באמת בריאליטי או בכל מיני מקומות שיכולים לגעת. כן, אילן, תראה, לגבי התוכן השיווקי, תוכן שיווקי הוא צורך, הוא ממש כורח של המדיום הטלוויזיוני שהלך והתחזק בשנים האחרונות משני טעמים עיקריים. טעם אחד כלכלי, הקיטון בהוצאה לפרסום בטלוויזיה והצורך להשלים חסר בהכנסות. והטעם השני נוגע לאופי הטלוויזיוני, ברגע שנולד ה-PVR, ובעקבותיו הצפייה נדחית והיכולת לדלג על פרסמות, וכולנו צורכים תוכן נדחה, ורובנו אכן מדלגים על פרסמות, אז איך שהוצאנו אותו דרך הדלת, היה צורך להכניס את השיווק דרך החלון. ולכן זה צורך אמיתי. עכשיו, בכל מדינות המערב מותר תוכן שיווקי, בישראל הוא עדיין אסור, אבל אני כן רוצה לומר שהמועצה לכבלים ולוויין לפני חצי שנה הסדרה והתירה לראשונה תוכן שיווקי בערוצים שממומנים מפרסום בכבלים ובלוויין, כאשר התפיסה שהנחתה אותנו זה שהמצב הקיים היום הוא המצב הגרוע ביותר, מפני שתוכן שיווקי נעשה ונעשה בכמויות מסחריות, רק מה שהוא חסר זה את הגילוי הנאות כלפי הצופה שאינו מודע לזה. וחלק מההסדרה של תוכן שיווקי היא גילוי נאות לצופה, שבחוזה הזה בינו ובין המשדר ידע מי מימן את התוכנית, מי נתן לחסות וכיוצא באלה. אני גם רוצה לומר שהוועדה שהזכרתי קודם, גם היא תמליץ על
הסדרה של תוכן שיווקי בכללים שקבעה המועצה לכבלים ולוויין. אני משערת שבתוך חצי שנה, לפחות בגזרה של הטלוויזיה הרב-ערוצית, אתם כבר תוכלו לראות תוכן שיווקי, כולל סרטונים שמסבירים מהו תוכן שיווקי, איך ניתן לזהות אותו ואיך היוצא באלה. אז בכל זאת התקדמנו. אני חושב שבעיקר ברשות השנייה, בגלל זה אני מרגיש יותר חופשי להגיד את זה, התוכן השיווקי של הזכייניות או גופי השידור, היום כבר ערוץ 10 הוא לא זכיינית, אז אפשר לקרוא להם גופי השידור, מגחיך לחלוטין את הנוכחות של רגולטור. כי הרבה יותר משתלם להם ללכת ולעשות עסקה עם קוקה קולה או עם חברה כזו או אחרת, וזה מכסה את כל כנס שהם לא יקבלו על התוכן השיווקי, ובגלל זה הם די מצפצפים על הרשות השנייה. מה גם שהרשות השנייה עצמה כבר לפני עשור, אני חושב, מינתה ועדה של אסא כשר שתחליט מה יהיה עם התוכן השיווקי, ומאז פעם אחר פעם ועדות ממליצות שיהיה תוכן שיווקי, שזה בסדר שיהיה תוכן שיווקי, בעיקר בתוכניות ריאליטי. אבל משום מה עדיין זה לא עובר ועדיין זה לא מתקבל. צריך להגיד שלדעתי יש קצת איזושהי פוריטניות בישראל, קצת שמרנות בכל מה שקשור לתוכן שיווקי. אנחנו נוטים נורא נורא להזדעזע מזה, כאילו זה באמת היום ונורא. ואם נודע, זה לא כזה היום ונורא. אני לא יודע אם ראיתם אתמול משחקי השף, מישהו צופה בתוכנית הזאת, תוכנית ריאליטי. בתוכנית אתמול הם צריכים לבשל לאולם אירועים, אוכל לאולם אירועים, והתוכנית ממש נפתחה עם ארוחת טעימות באולם אירועים מסוים, ששוב ושוב אמרו את שמו של אולם האירועים, והם התענגו על האוכל שמגיש אותו אולם אירועים, שזה משהו היה מאוד מאוד חריג גם בלוק של התוכנית, מי שראה את זה, ואני לא רוצה להעליל חלילה ולהגיד שהיה פה תוכן שיווקי, לי זה הרגיש כמו תוכן שיווקי, חייב להגיד שזה גם בייס לי קצת את זה. אז, אבל באמת לא יקרה כלום, לנפש של הילד הישראלי שצופה באח הגדול וצופה באקס פקטור, אם גם יראו עם שי חי לפני שהוא מעליב מישהו או צורח על מישהו או מקלל מישהו או משפיל מישהו, גם שותה חלב של תנובה. זה לא הדבר הכי גרוע שיכול לקרות בתוכניות האלה. אני רוצה להוסיף בתחום הזה של התוכן השיווקי, שכאן דווקא הפערים בין טלוויזיה לרשת הם עוד הרבה יותר חדים. כי בעוד שבטלוויזיה לפחות אפשר להסדיר את נושא התוכן השיווקי, ואולי אפילו גם יש איזשהו גבול שמעבר אליו אנחנו חוצים את גבול הטעם הטוב, ברשת התוכן השיווקי, הנייטיב הוא כבר כזה שאי אפשר לעצור אותו, הוא נמצא בכל מקום, וגרוע מזה, כדי שהפקות המקור שמופקות רק ברשת יוכלו בכלל לשרוד כלכלית, הן משתמשות בטון תוכן שיווקי ובכמויות שבכלל אי אפשר יהיה להתמודד איתן, אז גם בהיבט הזה יש פער מאוד מאוד גדול בין תוכן טלוויזיוני שנצרך במדיום הדיגיטלי לתוכן הטלוויזיוני שמאחוריו יש בכל זאת גופים רגולטוריים והסדרה כזו או אחרת. אני רוצה להיות הפוריטני בעניין של התוכן השיווקי ורוצה לשאול את יפעת, גם את ליאור, האם בכל זאת אין פה איזושהי בעיה שהיא מאוד מאוד חמורה במימד הזה שההפרדה בין פרסומת לתוכן, בין אם זה תוכן חדשותי לתוכן בידורי, היה מאחורי איזשהו רציונל. כלומר, שמצד אחד הטלוויזיה אמורה לספק תכנים, שהם תכנים שהם תוצרים או עיתונאיים או תרבותיים או בידוריים, ומצד שני יש את האינטרסים של חברות, בעיקר של חברות גדולות, שיש להם הרבה מאוד כסף, ואנחנו רוצים ליצור בשביל שהאזרח יקבל את הדברים האלה בצורה מופרדת ומובחנת בצורה מאוד ברורה. שכאשר הוא רואה סרט, הוא לא רואה אותו כדי שימכרו לו שתייה, מזון או מוצרים אחרים. עכשיו, השאלה היא אם כל הערכים האלה בעצם אמורים עכשיו להיזרק אל הפח בגלל הצורך הכלכלי. והשאלה שלי אלייך, איך אתם מתכוונים באותם סרטונים שאת מדברת עליהם, לחנך את הציבור להבין את ההבחנה ועד כמה זה באמת יהיה רלוונטי. ועוד שאלה אחת ברשותך, גם מופנית אלייך, על התופעה של ערוץ 20,
שערוץ 20 בעצם מציג לנו בטלוויזיה איזשהו ז'אנר בהקשר של חדשות ואקטואליה שונה ממה שהכרנו בשידור הציבורי וגם בשידור המסחרי, ששם הייתה לפחות מראית עין, למרות שאנשים טוענים בדרך כלל בצדק או לא בצדק שהתקשורת נוטה לשמאל, לפחות היה מאמץ מקצועי להביא תמיד שתי עמדות, מראיינים בבוקר בכל ישראל או בטלוויזיה, מראיינים מישהו מהממשלה ואחר כך מישהו מהאופוזיציה, כאשר ערוץ 20 בעצם מאמץ את התפיסה של רשת Fox News האמריקאית, שהאג'נדה היא ברורה, מוצהרת וחד כיוונית. השאלה איך כרגולטור את יכולה להתייחס לסוג כזה של שידור, ואיך לדעתך הוא ישפיע בכלל לאופי השידורים מהסוג הזה בטלוויזיה. אוקיי. טוב, אז נתחיל מהקל בכל זאת. לגבי תוכן שיווקי, בוודאי נתנו את דעתנו לצורך בהעמדת קו גבול ברור בין חדשות ופרסומת, ולכן אנחנו לא נתיר תוכן שיווקי בחדשות, כמו שגם לא נתיר כפי הנראה תוכן שיווקי בתוכניות צרכנות כדי לשמור על קו הגבול. בנוסף אני יכולה לומר שגם כאשר למשל אנחנו נתיר תוכן שיווקי בדרמות, אנחנו נגביל את שיעור המימון כחלק מסך העלות הכוללת של ההפקה, כדי למנוע מצב שבו גורם מפרסם או משווק יחיד ישתלט על הפקה שלמה. ועוד כהנה וכהנה סייגים שקבענו כדי להתמודד עם החששות האלה. שנצא אמר חרפי, תראה, לציטוט או שלא לציטוט, כן, יושב פה ליאור לצידי, היום עושים תוכן שיווקי גם בחדשות. בוא לא נטמון את ראשנו בחול. המטרה היא בהסדרה דווקא לגדר ולהעמיד קווי גבול ברורים. ובאשר לסרטוני ההדרכה שדיברתי עליהם, התנאי שהמועצה לכבלים ולוויין קבעה להיתר של תוכן שיווקי, זה חובה על גוף המשדר להסביר את העניין הזה. דרך אגב, זה גם מקובל במדינות אחרות במערב. מתוך התפיסה שבאמת אנחנו לא יכולים למנוע את זה, if you can beat it, join it, והדרך היא לחנך, לצרוק, קודם כל לזהות את זה, לחנך גם את הילדים, גם את הנוער, לזהות את התוכן השיווקי, ובשלבים מאוחרים יותר של החיים גם לבקר אותו. אז זה באשר לתוכן השיווקי. באשר לערוץ 20. תראה, ערוץ 20 נולד במסגרת מתכונת רגולציה של ערוצים ייעודיים, שתחת הכותרת הזו פועל הערוץ הרוסי, הערוץ הערבי, ערוץ המוזיקה, כשמראש המחוקק חשב על נושאים וגם על מגזרים בהקשר של הערוצים היהודים שלא זוכים לכיסוי מלא במיינסטרים. זו הצדקה המהותית של הערוצים היהודיים, וזו גם הצדקה המהותית שמהווה את הבסיס לפעילותו של ערוץ מורשת. הנכחה של קולות שלא מקבלים ביטוי דיו במיינסטרים. עכשיו, באשר לקו החדשותי שלהם, ראשית אני רוצה לומר לערוץ 20 עוד אין רישיון לשדר חדשות. והוא אפילו נכנס על ידי המועצה לכבלים ולוויין על שידור חדשות. הערוץ הגיש בקשה למועצה לשדר חדשות, והיא נבחנת בימים אלה. בכל מה שנוגע לאקטואליה, אז אני גם יכולה לומר שהגוון הייחודי של הערוץ שלשמו הוא קם, לא פותר אותו מחובה של שמירה על אתיקה למשל. וגם פה אני יכולה לומר שהמועצה לכבלים ולוויין נמצאת כרגע בעיצומו של הליך ברור על הפרה של כללי האתיקה. באיזה תוכנית? מה היה? אני כבר לא זוכרת. אבל מדובר שם על הפרה לא קלה, כן? בדרך כלל הפרות קלות אנחנו נוטים להיות צלחניים. אז יש שם איזושהי הפרה שבימים אלה אנחנו בשלבי סיום ההליך, ולא מן הנמנע שהוא יסתיים בקביעת הפרה והטלת עיצום כספי, וזה לא תהיה הפעם הראשונה שיוטל עליהם עיצום כספי. לטעמי, זה בסדר, אגב, אני אגיד את עמדתי, זה בסדר שיהיה פה ערוץ שרוצה למצב את עצמו קצת אחר, למשל פוקס ניוז הזכרת רפי, אבל גם פוקס ניוז לא פטור מחובה של מחובת אתיקה. ולכן בכל מה שנוגע לרגולציה, כל עוד אני בעצם מובילה אותה,
הם יוכלו להשמיע קול אחר, אבל אנחנו נתעקש שהם יצמדו לכללי האתיקה. אני גם הבאתי את עמדתי, למשל, בתקרית המפורסמת שהייתה עם סתיו שפיר והראל סגל. אני חושבת שרבים מפה נחשפו לביקורת שהבאתי ביחס לאייטם הזה. וזהו בגדול. אני אשמח, אגב, שיהיה פה ערוץ עם גוון קול אחר. אני מאלה שסבורים שהמידיה הישראלית היא הומוגנית בהרבה מאוד היבטים, לא רק בהיבטים הפוליטיים, בעיקר בהיבטים אחרים, ואני חושבת שיש מקום לגוון את הקולות במיינסטרים, אבל שוב, זה לא תירוץ וזה לא פותר מעמידה בכללי אתיקה עיתונאיים. אני יכול להגיד משהו בעניין ערוץ 20. לפני שהגעתי לפה, הייתי בבית, לא הלכתי לעבודה, אז הלכתי ישר וישבתי וראיתי תוכנית מופלאה שלא נחשפתי לה עד היום, בהנחיית לוסי האריש. זו תוכנית בוקר כאילו מאוחרת של רשת, אחרי תוכנית הבוקר שהיא תוכנית אקטואליה, כביכול, וגם זו תוכנית שיח ואקטואליה, לא שונה בהרבה מהפטריוטים בערוץ 20. ובאמצע התוכנית שהיה שם רועי חסן המשורר, ומאיר שיטרית השר לשעבר, ורון קופמן. איזה תשלום. בשתיים, ערוץ 2, הערוץ המרכזי של מדינת ישראל. ובעצם היה שם דיון משונה שהתחיל בבגץ, וכוחו של בגץ, ויצרה את הדיון על בגץ, להראות, אני נאלצת לעצור את הדיון, כי יש לי תמונות שאני חייבת להראות לכם, ואז היא הראתה צילום של מישהי מפתח תקווה, שנכנסה לשירותים ויצאה לנחש צפה מהאסלה, ואז הם עצרו, ואז הם עשו איזשהו פרומו לתוכנית של רשת, ששודר בערב, משהו, והם חזרו שוב פעם לדיון על בגץ. עכשיו, האם ערוץ 20 זו הסכנה לשיח הישראלי ובאמת לתוכניות האקטואליה ולאחידות הדעות? אני לא חושב. אני חושב שהמדרון הזה כבר, מה זה, אנחנו דוהרים בו מטה כבר הרבה הרבה זמן. ואנחנו צריכים לשים לב יותר מה קורה בערוצים המרכזיים שלנו. אגב, לתוכנית הזאת יש יותר רייטינג לכל ערוץ 20 ביחד. מאשר לכל ערוץ 20 בחודש, חודש שידורים. המצרפי, ומה קורה לתוכניות, מה קורה לגלי צהל, ומה קורה למהדורה המרכזית בערוץ 2, ולדרישות שיש כל הזמן לאזן את השידור שם, לאזן את השידור שם. ואני חושב שהדרישות לאיזון, שבסוף עולות בכך שאתה צריך להביא אנשים שאתה לא ברור לך בדיוק מה האוריינטציה שלהם ולמה הביאו אותם, הן הרבה יותר מסוכנות בסופו של דבר מאנשים שאומרים אנחנו לא מאוזנים ועזבו אותנו בשקט. זה מי שאנחנו. וצריך לשים, לכן ערוץ 20 הוא לא מבהיל אותי עד כדי כך כמו שהוא מבהיל הרבה אנשים. אוקיי, האמת שהזמן שלנו נגמר. אני רוצה להודות לכם על ההשתתפות. נשארנו עם טעם של עוד. בית הספר מעניק תשורה למשתתפים בשקבוקים. אז נשמח להעניק דבר כזה גם. ואתם מקבלים גם בקבוק יין, לא לשתות עכשיו לפני הנסיעה, אולי תראי נחשי צפה. נפתח בדרך. מהיקב המחקרי של המדעים שלך. מה זה? מה זה?